מה קורה חברים, שמי דניאל בלילטי והיום נכין את ההמבורגר היקר ביותר בעולם. חברים יקרים, אז מה היה לנו במתכון של ההמבורגר הכי יקר בעולם שאנחנו הכנו? את הקציצה שלנו נכין משורט ריב, וואגיו, קגושימה, אורגינל מיפן. נחתוך לקוביות, נטחן ונכין ממנו קציצה מדהימה שיהיה בסיס לכל ההמבורגר. כבד אווז סוג א', מביצי הסלב שלנו נכין ביצי עין. פטריית כמעין שחורה טריה מפריגור שבצרפת. פטריית כמעין לבנה טריה מאלבה איטליה. ונצפה את ההמבורגר בעלי זהב 24 קראט אמיתי. קוויאר שחור בלוגה איראני מוגש על בליני. את הרוטב שלנו נכין ממאה חצם וקוניאק, רמי מרטן, לואי טרז. ההמבורגר שלנו מוגש עם מנת קוניאק, רמי מרטן, לואי טרז וקוקות קוויאר. הבליני קוויאר כמנת צד הייתה מדהימה, ועכשיו התור של יצירת המופת. ככה מרגיש להיות בגן עדן.